Abajo. הנגיחה של קלאוטי והכדור על העמוד, ופרץ מיד עומד על הרגליים כדי להרחיק את הכדור הזה. פרץ נכנע לקלאוטי, אבל העמוד מונע ממכבי חיפה את השער הראשון. האם מכבי נתניה תשבור את זה עכשיו? הכדור הלך פנימה! 1-0 של מסעודי. אחת אפס מפתיע של מכבי נתניה, שלא מצליחה לעשות שום דבר במהלך התקפי, אבל בבעיטה חופשית, כאשר טל בנין בועט ומסעודי נוגע, היא מצליחה לנגוח וסוף סוף להכניע את מכבי חיפה כאן בקריית אליעזר. מכין עכשיו את הכדור לאו קוצ'ה! איזה בעיטה! או שמא זאת הייתה מסירה? פה היה צריך להיות 2-0 לנתניה. קלאוטי, שימו לב, אולרה שם בתוך הרחבה מחכה. קלאוטי, קלאוטי, וזה לא נכנס. טל בועט ברגל ימין לידיים של פרץ. נמסאו לוקח את הכדור מהצלה של פרץ. זה הלך לחיבורים. אולרה שוב בתוך הרחבה, מנסה להוריד את הכדור, והנה הזדמנות של טל! ואי אפשר להכניע את פרץ היום! קייסי! כל הירוקים בתוך הרחבה, אבל פרץ שומר על הרשת שלו ענק וגדול. אתה גם מוציא לו את הכדור, וגם גולש גלישה מסוכנת, ו... לדעתי טאגה יראה את הצהוב השני ואדום עוד מעט. ומה חכמון יעשה עכשיו? הנה, הצהוב השני ואדום לעבר טאגה, על העבירה היא שם בפינה על קלני סבן, ומכבי נתניה נשארת בעשרה שחקנים. טל. וזה צריך להיות שער שבמסעת גול! שבעים ושמונה דקות מכבי חיפה הזיע כאן מול נתניה. 78 דקות היא לא הצליחה להכניע את אבי פרץ, אבל פרץ לא הצליח לעצור את הכדור של טל, עדף אותו לרגליו של בן בסט. הנה רגע בעיטה, נבדל אין כאן כמובן, כך שהנגיעה של בסט בכדור רחוקית, וזה שער של בן בסט, שער ליגה ראשון. בצהוב לא ממש ממהר לצאת באזור רחבת 16 מטרים, ומסעודי עושה את זה בינתיים לבד, ויש לו את ימפולסקי שרוצה מסירה, ומסעודי מנסה לעשות את זה לבד, ומסעודי כל כך אנוכי. ימפולסקי אומנם ילד בן 17, אבל הוא היה במצב שילד בן 8 יכול להבקיע ממנו. בן בסט לידו, הוא רוצה נכון כאשר הוא נותן את הכדור לרפאלוב בצד הרחוק. רפאלוב, רפאלוב, עכשיו כדור ממשיך. אין מה להתפקח, חבר'ה, זה פנדל. עשרה בעונה שעברה. ואחד עשר היום. 2-1 למכבי חיפה. 77 דקות יתרון של מכבי נתניה, אבל תוך 8 דקות מכבי חיפה הופכת את הקערה. אבי פרץ מקבל גם צהוב.